יש לי הכבוד לפתוח את המושב הסוגר את יום העיון הזה לכבוד חברתנו אביבה. אני רוצה לומר כמה דברים, אבל אביבה, שיהיה ברור, אנחנו לא מספידים פה. הפעילות פה היא בעיצומה, הדרך עוד רבה, ואנחנו לא סתם, אלא בעיצומה של העלייה, יש פסגות שעדיין לא נכבשו. אם המושב הקודם עסק בחקר הקיבוץ, תחום מובהק של אביבה, אזי המושב הזה נוגע בתחום מובהק לא פחות שלה, בעידן הביוגרפיה, הביוגרפי, בהיסטוריוגרפיה הישראלית, כי צריך לזכור שאביבה היא לא רק ביוגרפית, אלא גם מי שכתבה וכותבת על הביוגרפיה הישראלית, עניין חשוב כשלעצמו. ואם להזכיר את הביוגרפיה של מר יארי, שאביבה כתבה על שני חלקיה, אז מעבר לעובדה שאביבה עמדה במבחן של אמפתיה לצד ביקורת שאינה מתפשרת, דבר לא פשוט לעתים לביוגרף, נדמה לי וזה קשור גם לנושא של המושב הקודם, אביבה תרמה ותורמת להובלת הדיון על תולדות היישוב מהדיון שעוסק בכלל, בווקטורים הגדולים, דיון חשוב כשלעצמו כמובן, אל העובדה שגם ההיסטוריה הזאת, כמו כל היסטוריה אחרת, הייתה מורכבת מפרטים, מאנשים, שכל אחד מהם היה עולם בפני עצמו, דבר שהגענו אליו מסיבות שונות רק בשנים האחרונות. וכפי שהזכרתי, אביבה כותבת גם על הביוגרפיה, והעידן הביוגרפי נמצא איתנו כאן, מאניטה שפירא, כן, שמבשר את העידן הביוגרפי אצלנו, ועד כמה חוקרים צעירים שנמצאים כאן, שאני יודע שעוסקים בביוגרפיה. אמנם אנחנו כבר, זה מכבר בעידן הביוגרפי בכלל ובאקדמיה הישראלית בפרט, אבל הדרך לא סוגה בשושנים, וקיימות לא מעט בעיות למי שמבקש להתמודד עם התחום הזה, תחום שהוא בעייתי מאוד למי שעושה את ראשית דרכו במחקר, תחום שהוא בעייתי למי שבא אל הביוגרפיה, אחת היא אם זה מהיסטוריוגרפיה, חקר הספרות, מדע המדינה ועד פסיכולוגיה, כיוון שהתחום הזה דורש מגע אישי ממושך עם דמות אחרת, ניסיון להיכנס לאורה ולתחומים שעניינו אותה, ולא פחות חשוב, יכולת כתיבה ספרותית משכנעת, שהרי מדובר בסיפור חיים, ובלי היכולת הזו הביוגרפיה בדרך כלל חסרה. אנחנו נשמע כאן שלוש הרצאות, ומלאכתי כאן קלה, אני לא צריך להציג את השלושה שידברו כאן, ומי שלא יודע עליהם, זו בעיה שלו, כדאי שיקרא, ואני לא מניח שיש מישהו באולם שלו. יפתח את המושב הזה פרופסור יעקב שביט, שידבר על בין ביוגרפיה להיסטוריה, קרלל ובקל, התנגשות של השקפות. יעקב, בבקשה. דבריי יסובו על הוויכוח בעניין מקומה של האישיות בהיסטוריה, וממילא הם נוגעים במקצת בסוגיה של מעמד הביוגרפיה בחקר ההיסטוריה, כלומר במעמד של חייהם ושל פועלם של דמויות היסטוריות בהיסטוריה או בהיסטוריות. אבל כבר בהתחלה צריך לומר שהנושא הזה, מקומה של האישיות הגדולה והביוגרפיה שלה, הוא במידה רבה אנכרוניסטי לדעתי, והסיבה העיקרית לכך היא שמה שאפשר אולי לכנות הדמוקרטיזציה של הביוגרפיה וגם של האוטוביוגרפיה כמובן, שכן ביוגרפיות נכתבות לא רק על ידי מי שתומאס קרלייל הגדיר אותם כהירוז, כגיבורים, אלא גם רבים אחרים מכל המינים ומכל הסוגים ומכל השכבות,
ולא רק הירוס, גם כותבים אוטוביוגרפיות. וגם צריך לזכור שבצד הדמויות הגדולות יש דמויות שהיה להם חלק פעיל וחשוב, שאלה שכמו שקרלייל, כן, שמציין שהיה להם חלק פעיל וחשוב בפרק או בהיבט כזה או אחר, היסטורי כזה או אחר. ולא כולם חוללו היסטוריה או שינו את מהלכה, כמו מוחמד, נפוליאון או דמויות גדולות אחרות. אני כאן אבל מתכונן להתמקד לוויכוח בשאלת התפקיד של דמויות שמקובל לראות אותן אנשים שחוללו היסטוריה, היסטוריה בתחומים שונים, מאורעות גדולים ומעצבים, יצירה של דתות, הנהגה של מהפכות גדולות, של סוגה של ספרות וכן הלאה, לאלה שהגל תיאר אותם כמוציאים לפועל של תהליכים היסטוריים אובייקטיביים, שפון רנקה תיאר אותם כאישים הגדולים שתמיד צריך אותם כדי להוציא לפועל את המגמות ההיסטוריות העיקריות. קדם להם כמובן גם מקיאוולי שכתב בעיונים שלו, שכמובן במערכת מושגים שונה מאלה שהזכרתי קודם, שכשהגורל או פורטונה רוצה להוציא לפועל דבר מה גדול, הוא בוחר באדם בעל שיעור קומה ואומץ, או אדם שמזהה את ההזדמנות שניתנה לו, או שאופן פעולתו מתאים לזמנו. אחרי שהצעתי את נושא ההרצאה למארגנים, שנראה לי מאוד מתאים לאירוע הזה, או מתאים לאירוע הזה, וגם סיימתי את כתיבתה, צץ פתאום מארון הספרים שלי באורח פלא, לפעמים מספרים צצים מאורח פלא, קובץ מאמרים ישן נושן בשם האישיות ודורה. בהרצאות בחברה ההיסטורית הישראלית משנת 1963, ששם כתבו כמה מגיבורי הזמן, נאמר ככה, כן? ויכול להיות שבחירת הנושא, מקווה שאני לא חושד בקשרים, שבחירת הנושא ב-1963 הייתה קשורה בצורה זו, כזו או אחרת, בדמדומי שלטונו של בן גוריון, שהביא את ה... שעורר את הסוגיה הזאת בכל, אולי במלוא עוצמתה כאן במחקר מה. והרצאת הפתיחה של הקובץ הזה הייתה של פרופסור נתן רוטנשטייך, שנושאה היה היחיד בהיסטוריה, ובמרכזי השוב למרבה הפלא ראיתי שיש דיון על העימות בין תומאס קרלייל ובין מה שרוטנשטרייך הגדיר כאסכולה המרקסיסטית בהיסטוריה, שמייצגה העיקרי בעיניו הוא גרגורי פלחנוב. אני בחרתי בשני מייצגים אחרים, של מייצג אחד, בזוג אחר, של שתי התקפות הנוגדות. אלה שני היסטוריונים ויקטוריאנים שהיו מהוללים ביותר בזמנן ונשכחו, כמו שברלין כתב, כמו אוניות גדולות ששקעו במצולות הים. אבל זה אומר שיש עוד כמה אוניות גדולות, מי יודע איזה השקעו במצולות הים ואיזה יצופו. אחד מהם זה המסאי והביוגרף תומאס קרלייל, שחי בין 1795 ל-1881, המוכר בעיקר בזכות ספרו On Hero Worship and the Heroic History, והשני משנת 1841, והאחר הוא ההיסטוריון הנרי תומאס בקל, שחי מ-1821 עד 1862, והלך לו לעמוד בדמשק אצלנו בשכונה, מחבר הספר, הספר המונומנטלי, Introduction to the History of Civilization in England, Spain and Scotland, שראה אור ב-1857, והפך לבסטלר גדול, אומרות שהוא משעמם עד מוות. במחצית השנייה של המאה ה-19, תורגמו שני הספרים האלה לשפות רבות מני ספור, עוררו ויכוחים עקרוניים וזכו להשפעה גדולה. ספרו של קרלייל ראה בחייו בערך ב-20 מהדורות באנגלית, בשישה תרגומים לגרמנית, בתרגומים לפולנית ולרוסית כבר ב-1856 ואחר כך עוד פעמיים לרוסית. והוא גם תורגם לעברית בשם על גיבורים, עבודת גיבורים ומידת הגבורה בדברי הימים שראה אור בוורשה ב-1919 ואחר כך ראה אור בעוד מהדורה אחת. וגם ספרו של בקל, שסמולנסקי כינה אותו נסיך החכמים, תורגם לשפות רבות, לרוסית 4 פעמים בין 1862 ל-1896, ותמציות שלו ראו גם ביידיש וגם בעברית בהוצאה של, הוצאה לעם של הפועל הצעיר ב-1910 או 11, אני כרגע לא
לא זוכר את השנה. והיו כמו את בקל הזה שישבו אותו לקופרניקוס ולניוטון, לא פחות ולא יותר. האיש שיצר את ההיסטוריה האוניברסלית הפוזיטיביסטית הראשונה בהיסטוריה, שיש לה מעמד שווה למדעי הטבע. עכשיו, מה שמעניין הוא שקרלייל קרא רק קטעים מספרו של בקל שנתפסו בעיתונות, או עליו, מקובל בדרך כלל, וטען שמדובר בחיבור דוגמטי וחלול, הקופה תיאוריה אחת גדולה על העובדות ההיסטוריות. ואולם הדברים האלה נאמרו בשיחה פרטית, ובקל לכן לא יכול היה להגיב עליהם, אף כי בוודאי היה לו מה להשיב, אבל הביוגרף שלו, הביוגרף הראשון שלו כתב, שאילו קרלייל היה תורח לקרוא את בקל, הוא היה משנה את דעתו, אף שבדעתו היה גרעין של אמת. ולהגנת בקל הוא כתב כי בסופו של דבר שום היסטוריון אינו יכול להימנע מהנחות אפריוריות, שהן לפעמים דוגמטיות, שאותם הוא מכיל ולפיהם הוא מפרש את העובדות. אבל חשוב לזכור שבקל טען שליחיד יש תפקיד שולי, אם בכלל, בהיסטוריה, והאנשים גדולים, מה שנקרא אצל קרלייל אנשים גדולים, הם לכל היותר מכשירים, טולס, בידי הכוחות ההיסטוריים האובייקטיביים. הם, ככה הוא כתב, דומים לכוכב הנוצץ לרגע, ואז נעלם, וההיסטוריה הגדולה נשארת. עכשיו, שניהם, בקל וקרלייל, לפחות בספר הנזכר, כי הוא כתב הרבה אוטוביוגרפיות של אנשים חשובים, מייצגים שני סוגים כותביים של כתיבה היסטורית ושל השקפות היסטוריות. וספריהם שימשו רבים לתמוך בדעות הכותביות או באחת מהדעות הכותביות או לערער עליהם. קרלייל צוטט על ידי מי שסברו שההתפתחות ההיסטורית היא תוצר של פעולה של סובייקטים, יחידי סגולה, וכתיבת היסטוריה היא אומנות. ומצד אחר, את מי שסברו שההיסטוריה היא תוצר של חוקים אוניברסליים, אובייקטיביים שאפשר להגדיר אותם, וכשכתיבה היסטורית היא מדע לכל דבר ועניין. עכשיו, מה הייתה הנחת המוצא של בקל? בפרק הראשון, ואני מצטט מהתרגום המיושן, כדי לא לתרוח ולתרגם בעצמי, לדעתי ההיסטוריה הכללית, דברי כל המעשים אשר פעל האדם בארץ, היא בעיקרה דברי ימי האנשים הגדולים אשר פעלו בה. האנשים הגדולים הם היו מנהיגי בני האדם, הם היו יוצרי הצורה, אנשי המופת, ובמובן רחב יוצרי כל מה שהאנושיות כולה הוציאה לפעולות. כל מה שאנחנו רואים עשוי וקיים בעולם הוא בעיקרו ההוצאה הממשית אל הפועל והגשמה של המחשבות אשר פעלו בלב האנשים הגדולים אשר שולחו על פני תבל ארצה. נוכל לומר בצדק כי נשמת דברי ימי העולם כולם היא דברי ימי האנשים האלה, ואני מוסיף לטוב ולרע, יש לצלו גם אנשים לא כל כך טובים. וחשוב אם כך לזכור שבקל עוסק בספרו בטיפוסים שונים של גיבורים, יוצרי דתות, הוגים, מה? קרלייל אמרתי. זה כי אני יותר אוהב אותו. כן, רגע. כן, כן. זהו, תבין, זה עוד מברשה. כן, אולי צריך לדבר, תרגם אותו עוד פעם, אני יודע. כן, בספרו של בקל, אם תרצו, אפשר לראות אותו, את מבשר אפילו המרקסיזם, ובוודאי להבדיל את האסכולה של האנל או של הסוציולוגיה ההיסטורית, אין מקום בכלל לאישיות. הוא עוסק בתכונות של הסביבה הטבעית, במובן הרחב של המילה, הקובעים את דפוסי החיים של תרבויות ושל ציוויליזציות. וההתפתחות והאופי של התרבויות והציוויליזציות נקבע על ידי כוחות חיצוניים, external forces, ועל ידי כוחות פנימיים, internal forces. והמחקר ההיסטורי הוא מדע הפועל בשיטה אינדוקטיבית שבאמצעותה הוא מגלה את החוקים הכלליים או את ה-general laws הפועלים בהיסטוריה. כתיבת היסטוריה היא לא כתיבת סיפור, אלא היא כתיבה שנועדה לתאר את מבנה העומק של התופעות הכלליות בדרך השוואתית, וכך להבין יותר טוב את ההיסטוריה. התיאוריה הזאת העסיקה הרבה מאוד את ההיסטוריונים של המאה ה-19, למשל ההיסטוריון הגרמני יוהאן גוסטב דרויזן הקדיש לבקל מסה מאוד ארוכה ומפורטת על עקרונות הכתיבה ההיסטורית, שבה הוא דחה את הדטרמיניזם ההיסטורי שלו ואת ההתעלמות של בקל מן האינדיבידואליות של קרלייל, מתפקידה של האישיות הגאונית ומהחשיבות של פעולות האדם האחד, של הרצון החופשי, וכמובן שנטה להכללות גורפות. אבל אלה היו בדיוק הדברים
שהעניקו לבאקל פופולריות, כי הוא הוציא את ההיסטוריה או את ההתקדמות ההיסטורית מידי אנשים בודדים, והעביר אותה אל חוקים כלליים של היסטוריה אובייקטיבית, שהיננה יד המקרה ולא תלויה באדם אחד, והיא לא תוצר של פעולה של אדם אחד. השפעת שתי הגישות האלה והמתח ביניהם התחיל להיות ניכר בכתיבה ובהיסטוריה ובשיח ההיסטורי של הרבע, גם היהודי ברבע הראשון של המאה ה-11, עם התפתחותה של היסטוריוגרפיה יהודית מודרנית, ובכלל זה גם תחילתם של כתיבת ביוגרפיות של יהודים. מה? 19 אמרתי. מה אני אמרתי? מה? תשמע, אתה לא רוצה שאני אגיד לך את הסימפטומים. מה אני אשם? זה הקהל מקשיב. לא, לא, בסדר, זה... כן, ואולי לא פחות מזה, בגלל תהליך הפוליטיזציה העמוק של החיים היהודיים בתקופה הזאת. מפלגות, מעורבות פוליטית, שעסקו, שהתבטאו בהקמת מפלגות, ארגונים, מעורבות פוליטית וכיוצא בזה, ולכן השאלה של היחסים או יחסי הגומלין בין מנהיג ובין ציבור, בין מנהיג כריזמטי ובין הארגון, ובין המנהיג ובין המון, הפכו להיות לשאלה שעמדה על סדר היום, לא שלא רק כשאלה תיאורטית, בוודאי במזרח אירופה, אלא כשאלה, נקרא לה, מעשית. ויש לא מעט עדויות, שלא כאן המקום לפרט אותם, שהיסטוריונים ואנשי אנט ואנשי אינטליגנציה יהודיים קראו את השניים, בדרך כלל בתרגום לרוסית, אבל גם בשפות אחרות, הושפעו מהם ולפעמים גם התנדנדו בין השניים, זאת אומרת, לא ידעו להחליט וחיפשו את איזה נקודת איזון. עכשיו, אין להבין כמובן בזה את יחסם של המחברים וגם הפוליטיקאים, נקרא היהודים, לשני ההיסטוריונים הבריטים שיושבים רחוק רחוק מעולם אחר, ולדעות שייצגו בלי הרקע המזרח אירופי, והמחלוקות בנושא בין השקפות העולם של המחנות השונים באירופה. ב-1892 למשל, כתב חוקר ספרות יהודי אורתודוקסי וסלבופיל גם, מיכאיל אוסיפוביץ' גרשנסון, שאחרי שקרא את הספר של קרלייל, הוא הפך הספר לאבנגליון שלי, לא פחות ולא יותר. הוגה הדעות ניקולאי ברדייף כתב שגיבורים, הספר של קרלייל, הוא יצירה ספרותית ואתית כאחת, ולא צריך להתחשב במבקריו מהצד של המטריאליזם הכלכלי. ומיכאילובסקי כתב כמה מסות על הגיבורים וההמון, אחת על הגיבורים וההמון, אחרת לשאלת הגיבורים וההמון, ועוד חיבורים אחרים, ודעתו הייתה שגיבור לא יכול לסלול תלם חדש בהיסטוריה, אבל יש בכוחו לעצור או להכיש את זרמי העומק שלה. וכמובן, התיאורטיקן המרקסיסטי גרגורי פלחנוב, שספרונו על האישיות בהיסטוריה, שראה אור בהוצאת הקיבוץ הארצי, השומר הצעיר, שנדמה לי שדובר עליהם כאן, קודם לכן, בשנת 1944, שאני חושד שמן הסתם היה אחד מהספרים החונכים של אביבה בעברה, די, זה לא מזמן, כן? ניסה לנסח כאן שביל זהב בין סטיחיית ההמונים לבין הערצת ההמון. ולמרבה הפליאה, הוא גייס את קרלייל, שהיו שמי שראו בו אפילו פרוטו-פשיסט, אם לא גרוע מזה, ואבי הפשיזם, כדי לטעון שלגדולתו של מנהיג אינה בכך שאישיותו מטביעה חותם אינדיבידואלי על המאורעות ההיסטוריים הגדולים, אלא שתכונותיו עושות אותו מכשיר לשרת את הצרכים הקולקטיביים, שהוא גם זה החושף אותם. ואולם, וכאן מדבר פלחנוב המרקסיסט, מנהיג אינו יכול לכפות על החברה מהלכים או יחסים שאינם מתאימים למצב הכוחות החברתיים והכלכליים האובייקטיביים. וכך נפטרה לכאורה הסתירה בין המון ובין המנהיג, נכון? איפה אביבה? כן. ובין או המנהיג האל ופולחנו. וכך יכול היה נחמן סירקין, כן? לדחות את באקל ולטעון שקרלייל אמנם מרחיב מדי, אבל הדעה שהאישיות היא לא יותר מבין זמנו היא טעות, כן? ואחר כך התחיל להסביר את דעתו על מקומו של האישיות בהיסטוריה, ואין זמן כרגע לפרט. ואולי היצירה שבה הוויכוח הזה בא לידי ביטוי מלא ואולי רק די מעורפל לפי דעתי, הוא פרק הסיום ההיסטוריוסופי הארוך
של לב טולסטוי במלחמה ושלום, שיצא לאור ב-1863-1869, שזה בסמיכות זמן, והוא גם קרא גם את באקל וגם את קרליין, כן? שעניינו דיון, אני לא יודע אם כל זה מעמיק, כי לא הבנתי חצי ממה הוא אמר, אחרי הכוח המניע את ההיסטוריה, והוא מתכתב במישרין ובעקיפין עם קרליין ובאקל, ולפי דעתי גם לא עושה צדק עם השקפותיהם. ומצד אחד כידוע טולסטוי מבטל את הדעה שחיי העם משתקפים בפעולות של יחידים שנוהגים בעמים, ומצד אחר הוא מבקר את באקל המזהה לדעת טולסטוי משום מה את הכוח בשלטון, וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו אצל היהודים התגובה הראשונה על קרליין שאני מצאתי, ואולי יש קודמות לה, נמצא אצל גרץ בחליפת מכתבים עם גברת אנגליה משנת 1883, זה קצת מאוחר יותר מידידינו הרוסים, ושם הוא כותב באריכות ואומר, תומאס קרליין עתיר הרוח הרעיד במגעו את אחת הנימים העמוקות ביותר שבמטרי הנפש, הצורך באדם בפולחן גיבורים. הוא תולה את ההצלחות הגדולות בהיסטוריה העולמית ביצר זה של לב האדם, בנטייה זו שבבני האדם להריץ אישיות העולה על הבינוניות והיומיומיות ולקבל עליהם את מרותה. ואם אמנם מופיעה אישיות כזו, הרי היא יוצלת בלי משים, כוח מושך והערצה הנתונה לה, עושתה לגיבור היסטורי, וחסידיו מתעלמים מחולשותיו של גיבור ממין זה ומפריזות בתכונות הבולטות בו. ומכאן וכאן הוא מפרט את ביקורתו מסויגת אבל לא חריפה על הדמות הזאת. וגם במאמר הידוע מאוד של אחד העם משה, שזה כבר מאוחר יותר ב-1904, הוא הגיב על, שהתפרסם בשילוח, הוא מגיב על דברי קרליין בטענה ממין אחר, ולפיו הגיבורים, כלומר אני מצטט, אלה שנהיו לכוחות הפועלים בחיי המין האנושי לדורות, אינם כלל בריאות מוחשיות שהיו במציאות באיזה זמן, כי אין לך גיבור היסטורי שלא נצטיירה דמותו, צורתו בדמיון העם באופן שונה לגמרי ממה שהייתה במציאות. והציור הדמיוני הזה שיצר לו העם לפי צרכיו ונטות רוחו, הוא הגיבור האמיתי ולא האוריגינל המוחשי שהיה זמן קצר במציאות. בכל מקרה, אחד העם מערף פה בין גיבור היסטורי ריאלי, שבחייו היה אמיתי, אם כי אולי היו לו תדמיות שונות, ונוצרו לו דימויים שונים, לבין גיבור היסטורי אגדי, כמו משה, שאת תגידו שאמרתי, שזה כבר משהו אחר, כי הוא כל פעם יצירה מחדש על ידי המסורת. אבל בכל מקרה, גם אחד העם כאן, כמו קרליין, מאמין בתפקיד המרכזי של האישיות, בין שהיא ארכיאולוגית ובין שהיא היסטורית. בין שהיא מייחסים למה שהיא עשתה, לבין מה שהיא עשתה באמת. ואין צורך לומר לכל הביוגרפים שיושבים פה, שאחד הדברים המרכזיים של ההיסטוריון או של הביוגרף, זה להבדיל בין התדמית לבין הדמות האמיתית, אם יש כזאת. אני יודע, אני עכשיו עברתי וראיתי שלטי רחוב, אז כבר לא יודע מה כן ומה לא. עכשיו, הדיון בספרות העברית או בכתיבה ההיסטורית העברית הוא מאוד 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 רחב. אני רק אסיים אולי בשתי דוגמאות או בדוגמה וחצי, כי אין זמן. ברשימה קצרה בשם המבהיר שהתפרסמה ברוסית, מתאר זאב ז'בוטינסקי שיחה בין שניים, שהמבוגר הוא בן 25 והצעיר בן 17, על התפקיד של האישיות בהיסטוריה, שאחד מהם יוצא חוצץ נגד אני מצטט, האידיוטים הצופרים בראש כל חוצות כי האישיות בהיסטוריה כמוהו כאפס, ושההיסטוריה לדעתם נעשית מאליה, ואלה המכונים מנהיגיה אינם אלא סוכניה ופקידיה של ההיסטוריה, כן? והוא אומר, במקום שאין מנהיג, אפילו החומר הטוב והיקר ביותר יתגלגל וירקב בלי תועלת. ואין ספק שהגיבור האחרון הזה הוא זה שמייצג את מחבר הרשימה ולא זה שמייצג את ולא באקל, למרות שז'בוטינסקי גם כתב לא מעט מאמרים על באקל, ששם הוא מקבל את דעתו אשר יודע למה. כן, אז זה ככה. עכשיו אני אחסוך את מה שאומר קלויזנר והוויכוח בינו ובין מוישה שמיר על מלך בשר, מסר בשר ודם, ואני אומר ככה, רק שלוש נקודות.
נושא אחד שקשור לנושא שלנו, זה השאלה של השיפוט המוסרי של האישיות הגדולה. האם האנשים הגדולים מותר להם לעשות כדי להגשים את מטרתם, בדברים שבשביל אנשים אחרים יחשבו לא רק למוסרים, אלא פליליים. ואם אנחנו חוזרים אל הספרות הרוסית, הרי החטא ועונשו של דוסטויבסקי, שזה נושאו, נכתב, כך חיליתי במקרה לפני איזשהו זמן, בתור תגובה על ספרו שכתב לא אחר, ההיסטורי שכתב לא אחר, או סופר הצללים שלו, הקיסר נפוליון השלישי, שהיה אדם משכיל וכתב לא מעט, שני כרכים על חייו של יוליוס קיסר. ודוסטויבסקי, שקרא את ההקדמה לספר הזה, כתב למול שלו שהוא הולך להגיב על הספר, וגם רסקולניקוב מזכיר את הספר הזה בהחטא ועונשו. והנושא הזה של השאלה האם מותר או לא מותר, הוא שאלה שמעסיקה כמובן כל ביוגרף, ובהיסטוריוגרף היהודית הגיבור שהעסיק את הכותבים בעיקר בנושא הזה, זה כמובן הורדוס המלך, שיש כאלה שעשו לו הקבלה לאיוון היום, שגם עליו בהיסטוריוגרף הרוסית כבר נחלקות הדעות. הוא היה אפילו מלחין של כאלה שירים כנסייתיים, שאפילו הזדמן לי לשמוע לא מעט, אחד מהם מאוד יפה באיזה כנסייה לא מזמן. אז אם הוא כתב כזה דבר, אז הוא הרג את הבן, לא נורא. אוקיי, אוקיי. אז זה הנושא השני. הדבר השלישי זה מה שלור מקולי קרא לו בוסווליזם. דהיינו, העניין הזה שאתה לא מתעניין בגיבור רק במה שהוא עשה על הבמה ההיסטורית, אלא הוא מוריד את המפשיט אותו מהמסתורין שצריך להיות לאדם הגדול. בודק את סוט השטיח ואת הבקבוקים וכל מיני דברים כאלה, ופתאום הגיבור הגדול נהיה אדם מן השורה, וזה כידוע הרבה מאוד ביוגרפיות נוטות גם לעניין הזה. וכמובן הנושא השלישי שמתקרב אל הבוסווליזם, זה ההתפתחותו לפסיכוביוגרפיה, שבו היסטוריונים או ביוגרפים נהיים גם פסיכולוגים או פסיכולוגיה היסטוריים, והם מנסים לפענח את מקורות האופי שקובע האישיות, כן, המהות הפנימית שלה, שקובעת את דפוסי ההתנהגות והפעולה של הדמויות בעולם הפרטי הפנימי ובמרחב הציבורי, ושאין בין הדברים האלה, הבדל. אבל אני אומר ככה, בניגוד למה שאמרת, שביוגרפיה בכלל היא ז'אנר יהודי די מכובד, אולי הראשון זה חייו תיאורי, בשני הספרים של יוספוס, חייו של הורדוס, שזה מן הביוגרפיות היפות שישנם, אחר כך כמובן היו הרבה הגיאוגרפיות, סיפורי וכן הלאה וכן הלאה, ומנדלסון וגרץ שכתב נגד ביקורת על ביוגרפיה, בסופו של דבר כשהוא קוראים את ההיסטוריה שלו, אז חצי ממנה היא ביוגרפיות, ולאו דווקא היסטוריה בנוסח בקל, זה הוא שיר לדובנוב. הביוגרפיה הזאת התפתחה בתקופת ההשכלה, וכמובן התרחבה מאוד מתקופה מסוימת, אני לא יודע אם זה 63 או עוד לפני זה, בהיסטוריוגרפיה היהודית בכלל והציונית בפרט, אבל זה ידברו אחריי, ואחר כך תספרו לי מה הם אמרו. תודה רבה.